שלום יוטיוב, היום אני אראה לכם איך להוריד את התוכנה קמטסיה סטודיו כולל קראק. יש גרסת פרי שהיא רק ל-30 דייס והקראק עושה אותה לתמיד, אני רוצה לעשות אותה לתמיד, אז אני חשבתי להראות לכם את זה אם אתם רוצים. זה קמטסיה סטודיו 8, זה תוכנת צילום מסך מאוד טובה דווקא, ואתם צריכים להיכנס לאתר המקורי שזה פה, למשל פה מוכנים את האימייל, אני סתם חרבשתי, ואתם יכולים לעשות סטארט ווינדוס דאונלוד, סטארט מק דאונלוד, זה לא משנה מה, אבל נראה לי שהפריצה לא עובדת על מק, אני יודע שהיא עובדת על ווינדוס, ואני צריך גם להוריד את הקראק, זאת אומרת אני גם יהיה בתיאור, עוד מעט ירד לי הזה. אתם צריכים אבל הכי חשוב, אל תפתחו את הקובץ שאתם מורידים, אתם לא פותחים אותו כשאתם מסיימים, אתם חייבים להשאיר אותו ככה, שהוא יופיע לכם פה בדאונלוד, ואני כבר הורדתי את הקראק, וזה אתם מורידים, ואז אני אסביר לכם מה לעשות וכל מיני דברים. עוד מעט נסיים לי, ואתם מקטינים את התוכנה, ואז כשאתם מקטינים את התוכנה, הוא מבקש מכם סריאל נאמבר, אז אני הבאתי לכם פרטים, רק הניים שלו זה נפיו, והסריאל נאמבר זה, כל זה, והסריאל נאמבר, ואתם מקטינים את זה לפי סריאל נאמבר, אם ירד לי, פשוט אני עושה את זה עם אינטרנט וזה כבר מותקן לי, אתם חייבים לעשות את זה שהאינטרנט ממותק. אני רוצה שהאינטרנט ממותק. מפעיל קורן. ופה זה מפעיל קטנה, אתם יודעים כבר להסתלם את זה. אתם פותחים, אתם עושים את שני הדברים האלה, הניים נפי יופיע בתיאור, והסריאל נאמבר גם יופיע בתיאור. ואני אסביר לכם עכשיו את החלק עם הקראק שאני מסתיים. כשאתם מסיימים את ההתקנה, אז מופיע לכם פה קמטסיה סטודיו 8. אתם עדיין לא פותחים אותו, אתם עושים עליו קליק ימני, ואתם עושים Open File Location. פותחים, ואתם רואים פה כל מיני קבצים של הקמטסיה. עכשיו, אתם הולכים קומפיוטר, דאונלודס, אתם הולכים לאיפה שהורדתם את הקראק, אתם פשוט לוקחים את הקראק וגוררים אותו לתוך התיקייה, ואתם עושים Move and Replace. עכשיו התקנתם, אתם פשוט עכשיו, בשביל שהקראק יעבוד לתוכנה, אתם לוחצים על הקראק פעם אחת, ומחליטים אותו, רן, מביא לכם פקד וזהו. ועכשיו עובדת התוכנה הזאת, ואז אתם רשאים עכשיו להיכנס לתוכנה של הקמטסיה סטודיו 8, שהיא עושה לכם בהתחלה את המדריכים האלה, ואם היא פה פתוחה, תוכנת המדינה והכל, ואני שמח לעזור, אני מקווה שעזרתי. אם יש לכם בעיות או שאתם מסתבכים עם ההתקנה ודברים כאלה, תפנו אליי בסקייפ שלי יופיע בתיאור, וגם אתם יכולים לעזור לכם בהערות. אוקיי, אז כאן המדריך, תודה רבה לכם.
Let's go!